כאשר יש מצב שצריך לחוץ על המזוציסטור, איזשהו מקרה חירום, רק במקרה חירום שהיד של עובד נכנס לתוך מכונה, פעולה שמתבצעת שיכולה לגרום נזק למכונה, רק אז ניתן ללחוץ על המזוציסטור, שיש כפתור אחד בצד של ה-HMI, וכפתור שני נמצא ליד הארון פיקוד חשמל. במצב שהחיצה על האמזוסיסטופ, התקלות מופיעות גם במסך הראשי. במסך הראשי, ואפשר לראות את התקלות מסודר במסך של תקלות. שנייה. עכשיו, בזמן לחיצה לכפתור של האמרג'נסי סטופ, המכונה עוצרת את המנוע וגם משחררת את הלחץ אוויר במכונה שתוכל להזיז את בוכנה במצב חופשי. משחררת את המכונה מהלחץ אוויר שהיא נמצאת, שתוכל לשחרר את היד של העובד אם נכנס. את היד של הפועלים נלחץ, אם רוצים לשחרר, לסדר, ניתן ללחוץ על האמזוסיסטופ. עכשיו ניתן לראות את כל התקלות במסך תקלות. יש אפשרות לראות היסטוריה של תקלות במסך היסטוריה, לראות את כל התקלות שהופיעו. עכשיו, אם רוצים לצאת מהמצב של האמזוסיסטופ, משחררים את הכפתור. התקלות ימשיכו להופיע על המסך עד שתלחצו על האיפוס. כשתלחצו על האיפוס, המסך מתנקה בתקלות, כי אין תקלה כרגע, מחזיר את הלחץ אוויר למכונה, ואפשר, יהיה רשום לך עם המכונה תקינה. לאחר שהמכונה תקינה, ניתן להפעיל מחדש את המכונה על ידי לחיצה על הפעלת מכונה. זהו?